כן, עוד פעם, הנה כמו אמא. תראה. יואב, עכשיו יואב. כל הכבוד. עכשיו יואב צהוב. הנה אמא ירוק, יואב צהוב. עוד פעם, עוד. כל הכבוד. הנה. יואב בן שנה ו4 חודשים, הוא משחיל מאוד יפה את החרוזים. הנה צהוב, הנה. זה לא בלון. זה בלון. זה לא יכול להיות בלון, זה להחליט ככה לא נראה בלון. נראה בלון. בלון גדול. ככה. נכון, לא? זה בלון גדול. תני לי אותו.